בשמורת טבע סופרים את מספר העופות הדורסים מדי שנתיים, בכל תאריך, זה כל שנתיים קורה. כדי לעקוב אחר גודל אוכלוסייתם, בספירה הראשונה נספרו 1093 עופות, ובשנייה 1507 עופות. אוכלוסיית העופות הדורסים גדלה באופן מעריכי, זה אומר שזה אחוז קבוע. מה אחוז הגדילה של מספר העופות בשמורת הטבע בשנתיים? זאת אומרת, הפעילות, הגדילה, מבחינתנו זה כל שנתיים. כל שנתיים זה מחזור גדילה. אז אנחנו שואלים אותנו מה אחוז הגדילה, בואו נמלא את הטבלה, נציב בנוסחה ונפתור את המשוואה. אז הספירה הראשונה, 1093, אז זה הכמות ההתחלתית שלנו. 1093. אחרי שנתיים, הכמות הסופית 1507. למרות שזה שנתיים, מבחינתנו ה-T הוא 1, כי אנחנו, מעניין אותנו מה קורה כל שנתיים. אז כמה מחזורים של שנתיים עברו בשנתיים הראשונות? רק מחזור אחד, כי זה כל שנתיים. בגלל זה רשמתי T שווה 1. ואנחנו צריכים למצוא את ה-Q, ואחרי זה נמצא את ה-N. בואו נציב את זה בנוסחה שמופיע פה למטה. אז אנחנו אומרים ש-MT, ש-1507, שווה ל-M0, לכמות ההתחלתית, 1093, כפול Q,